טוב, בואו עכשיו איתי להתארגן. ארגנתי את כל המוצרים שאני צריכה להשתמש בהם עכשיו לפי הסדר. Moisturizing, Primer, Foundation, Cream, Foundation. קיצור כל הסדר, זה היבשים, זה הרטובים. אני עושה את זה לפי זה, טוטוריאל. השיער שלי מוכן, אני צריכה לעבור עליו כי הייתי ככה כבר כל היום, בלילה אני אשטוף את זה. אני מאלה שאוהבות למשוך קוקו כמה שאני יכולה. ניקיתי את הפרצוף והשתמשתי בזה. אני לא יודעת. טוב, בואו נתחיל. היה לי יום, זה לאנדר אייז. היה לי יום ארוך ברמות, כאילו, אתם מכירים את הימים האלה שאתם פשוט מרגישים עייפים. כאילו, מהרגע שאתם קמים, אתם סבבה, ואז פשוט אתם לא מפסיקים לפהק. ככה הוא לפהק? כן. אז זה היה היום שלי. וואי, זה נדיר, תראו איך זה פותח את העין. זה המוצר הזה. לא יודעת מאיפה הוא, של אמא שלי, הוא נדיר. הוא מטורף. וואו. מתחת לקונסילר הוא יושב מטורף. בקיצור, אני לא יודעת שיש כזה גדול. אני צריכה לרכוש את הגדול, כי הוא הרבה יותר טוב לי. אני צריכה שזה יספיק לי למלא זמן, כי זה אשכרה המוצר האהוב עליי. אם אני יכולה לשים את זה, גם הריח שלו, אם אני יכולה לשים אותו כמה שיותר, אני אשמח. זה גם מחזיק את האיפור מטורף. טוב, עכשיו אני שמה מויסטרייזר. לא יותר מדי, כי אז האיפור שלי נראה רע. פשוט למדתי את זה. לא יותר מדי. טוב, בואו נקווה שזה יותר טוב, כי אני הולכת למסעדה עם חבר שלי. תראו את הגלו. וואו, היום זה Girlfriend's Day, הראשון לאוגוסט. גיליתי את זה בדיעבד. רגע, דיעבד ככה, זו המילה שאני צריכה. היום. כאילו, גיליתי את זה לא היום. אבל נזכרתי בזה היום, כי זה היה לי בפויו. אז הזכרתי גם לא. טוב, שמתי פריימר של YSL עם קצת נצנצים. למצלמה שלי אין סוללה. זו המצלמה שלי. אין לה סוללה, ומישהו יכול להגיד לי איפה אני יכולה לקנות את הדבר הזה שמכניסים את הסוללה לתוכו ומכניסים את זה לשקע. בבקשה, כי אני לא יודעת איפה זה, איפה שלי, ואני חייבת את זה דחוף. כאילו, דחוף. איזה נעים הפריימר, וואו. יש לו ריח של הקרם ידיים של שנל, למרות שזה YSL. וואו, איזה ריח. פשוט אתה מרגיש את הפרצוף שלך כזה סמוד. עכשיו היינו בסופר פארם, אני ואחים שלי ואמא שלי, קניתי את זה. למרות שאני ממש לא אוהבת את החברות האלה בדרך כלל, אבל כאילו את הדרוג סטורס וכל החברות האלה, שהם כאילו מוצאים אותם ממש בזול, כי אני מרגישה שכאילו זה לא יתאים לעור שלי, אבל ניסיתי פעם אחת סומק של אסנס, וזה היה וואו. טוב, אז אני הולכת לנסות את זה. אני חושבת שכאילו זה אמור להיות וואו. ויש לי את המייקאפ הזה. מה? טוב, אני לא יודעת. עכשיו שמתי כאילו, אני לא רוצה לשים הרבה, אבל אני רק אשים קצת ממזה. מה? קיצור, אני שמה ממש טיפה. רק איפה שאני צריכה לחוט, כי הפרצוף שלי יבש ברמות בזמן האחרון. היה לי קילופים על הפנים, שלא תדעו. עכשיו הפרצוף שלי מוכן, ואנחנו יכולים להתחיל. אני קודם אתחיל לפתוח את זה. טוב, עכשיו אני מנסה לפתוח את זה, זה מזכיר לי את השרלוט. איך עושים את זה? רגע. כמה צריך לסובב אבל? הנה, יוצא חומר. הוא יוצא כזה צהוב, מה זה? רגע. אוקיי. קודם כל אפליקטור, לדעתי, נדיר. אני ממש אוהבת. קצת צהוב, טיפה, אבל אני הולכת לאזן קצת מזה. רגע. וקצת מהדרנק. נדיר. טוב, ככה זה נראה. טוב, סיימתי את הבייס. אני מאחרת ברמות. אימא'לה, טוב, סיימנו את הבייס. אני רוצה להגיד לכם שהמוצר הזה, וואלה, אני מופתעת ברמות. כאילו,
בטוח אני שומרת אותו, ואני יכולה להבטיח לכם שאני גם קונה אותו שוב. לא מצאתי עוד גוונים שלו, אבל הוא נדיר, זה הגוון שלי, כיף לי ברמות. קודם כל תראו את הגלו שהוא נותן. אם אני לא רוצה לספר לכם איזה מוצרי שיער השתמשתי והתנסיתי, עשיתי סרטון שאני גם התנסה במוצרים האלה. לקוקו המושלם הזה, שאין בו טיפת שוונצים. והוא החזיק לי ככה יום שלם. אני אשתף אתכם בהמשך, כי הייתי חייבת להתנסות כדי לדעת אם אני רוצה, לא רוצה. קיצור, אני בהלם, גם מהם. טוב, אנחנו עכשיו נעבור לברונזר. מה זה? מה עשיתי? לברונזר, אנחנו נשים אותו על היד שלי. זה הברונזר של מריו, כי הברונזר השני שלי אצל חבר שלי. וואי, נראה לי כאילו זה לא יצא. טוב, סבבה. אנחנו לוקחים קצת ונשים ברונזר בפנים. אני הולכת למסעדה שקוראים לה קישלה, משהו כזה, של הסטאי, זה אמור להיות ממש ממש טוב. נשים קצת בעיניים, כי אני גם הולכת לעשות לוק עיניים תכף. ונשים קצת פה, קצת פה. ואנחנו נמשיך. טוב, לדבר הבא. סטומק, אני עושה הכל לפי השלבים שראיתי. אני אשים קצת פה. ואנחנו נערבב אותו עם הסומק הזה. אני מספיק לו. ואנחנו נטשטש. את העודף אני שמה פה וקצת על האף. מושלם. נדיר. טוב, אנחנו עכשיו נמשיך לקונסילר. נארס מטורף. הוא אמור להיות וואו וואו וואו. נשים אותו עם מברשת. טוב, זה הכמות ששמתי. אני חושבת שהייתי צריכה לשים קצת פחות. אבל תכף אנחנו נטשטש הכל. זה כיסוי מאוד גבוה. עם ממש ממש קצת חומר. אבל אל תדאגו. אנחנו נציל את המצב. עכשיו אנחנו מטשטשים את זה ככה. קניתי ביוטי בלנדר ענק, כי הם הכי טובים, לדעתי. טוב, חייב תמיד, אני אוסיף גם עוד קצת סומק. זה לטשטש את הקונסילר עם הסומק, זה הקטע בדבר הזה. כאילו, זה מה שיוצר את הלוק היפה הזה, שאמור לצאת לי. פשוט לטשטש את הקונסילר עם הסומק ביחד. תראו את זה טבעי. יצא לי. יש לי 3 כאלה. נו. פאונדיישן, ואני הולכת לנסות הפעם את השנל, כי הוא היחיד שנראה לי, אם אני תראו מה קורה לי. פה אנחנו ננסה אותו עכשיו, אני שמה קצת הרבה חומר, תופחת, עוד, ממש תופחת אותו. וככה זה אמור לצאת. זהו, זה כמעט השלב האחרון. אני מטשטש את זה עם מברשת, שהכל יהיה יפה וחלק. טוב, תשטשתי הכל. אני מסתגרת. וואלה, אני ממש ממש מרוצה מהפאודר הזה. עכשיו אנחנו עוברים למוצרים היבשים שלנו, שזה הברונזר. הוא חמוד. לא הכי מתה עליו, אבל הוא חמוד. חובה בכל מהמם. גם זה מושלם כסומק, שתדעו. אבל מה שבא לכם. עכשיו אנחנו נעבור לזה. אני מסיימת כמעט עם המוצר הזה. שהוא נדיר. נשאר לי היילייטר. ככה נראה ההיילייטר שלנו. לגבות אני אשתמש בוויינטה, כי זה מוצר מושלם. אני רוצה כאן את הגבות שלי עומדות וכאן שהם ישכבו. זהו.